שלום, וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו בתוכנית 2 על 1. שלום לנריה מדמוני. שלום מאיר. ושלום לרב דוד פיין. שלום מאיר, שלום נריה. מנכ"ל ומייסד ארגון ברקאי. נכון. והיום מתמודד לפריימריז בציונות הדתית. נכון. אנחנו שומעים על המבטא שלך שעלית לארץ לא מזמן, לפני בערך 15 שנים. כן. אז קודם כל, מה מביא אותך, אדם רב, מייסד ארגון חשוב, עולה חדש, להתמודד בפריימריז של הציונות הדתית? אני חושב שאני יכול להשפיע פה. אני ראיתי שעם ברקאי ודברים אחרים שאני עשיתי, שיש לי כוח השפעה בלי גאווה, ואני הייתי מאוד מעורב בפוליטיקה בארצות הברית, אבל בארצות הברית אני ראיתי אלא אם כן אתה כמו שר הביטחון, אין כל כך השפעה לקונגרסמן רגיל, כן? אבל פה אני ראיתי במו עיניי שחבר כנסת רגיל יכול להשפיע, וזה למה אני רציתי להתמודד. אתה רב, וראינו שלרבנים היה כל מיני ניסיונות לא מוצלחים בפוליטיקה, אתה רב רפי פרץ האחרון, אני חושב, בבית היהודי שמאז קצת לא כל כך שומעים עליו, ואיך כל זה מסתדר, רב ופוליטיקה, מה אתה רוצה לתת במשבצת הזאת? כן, אז אני אולי תמים, אבל תמיד שואלים אותי על רב ופוליטיקה, אני לא רואה שזה מנוגדים אחד לשני. הרב זה תפקיד, כמו להיות עורך דין וכמו להיות רופא. הרב לא שונה מכל יהודי אחר, יש לו אותו תייג מצוות שהוא צריך לשמור, אז אני חושב שאני יכול לעשות את זה, ואני חושב שהשאלה הזאת מבוסס על ההנחה שצריכים לעשות דברים לא נקיים, דברים מלוכלכים בפוליטיקה, ואני טוען, אולי אני תמים, נאיבי, אבל אני חושב שאני יכול להיות נקי, יכול לעקוב אחרי ההלכה, לא להגיד לשון הרע ועדיין להצליח בפוליטיקה. למה דווקא בציונות הדתית ולא במפלגות כלליות יותר כמו הליכוד? כן, אני אישית מאוד מזדהה עם הציונות הדתית. אני חושב שהליכוד זה המפלגה מאוד טובה, אבל אני חושב שצריכים להתרכז על הדברים שחשובים לקהל שלנו. אז אני חושב גם כן שהציונות הדתית זאת מפלגה מאוד רחבה, אוהל גדול. אני מאוד מעריך את בצלאל סמוטריץ' שמאוד היה בעד שאני אתמודד. אז זה הבית שלי ואני חושב שזה יכול להיות הבית של כולם. אתה מתמודד, אמרנו, בציונות הדתית, אבל כחלק מהריצה המשותפת עם עם עצמה יהודית, כן, שתהיה בסופו של דבר, לפי כל הדברים שמסתמנים, אתם תוותרו על הרבה מקומות ברשימה. איך אתה מסתכל על ריצה שכזאת? אני משאיר את זה לבצלה ולמפלגות אחרות. אבל זה לא מפריע לך בתור מתמודד שרץ מאולפן לאולפן, שאתם הולכים להיאבק על המקומות שלכם, לעומת איתמר בן גביר שמביא רשימה בצלמו ובדמותו? כן. לא, אני עוד פעם, אני משאיר את זה לבטלה, אני רוצה לנסות להצליח ככל שזה בכוח שלי, ואני מאוד מקווה ואני מאוד חושב שאני אצליח. בוא נדבר קצת על נושאים בוערים על סדר היום. מה דעתך על מענייני מערכת המשפט? תתקן, לא לתקן, מה לתקן? כן, אני חושב שצריכים לתקן את זה. יש הבגד שבורח מכל ההיגיון, ואני, יש לנו צמחה רוטמן במפלגה שלנו שהוא מאוד מומחה בדבר הזה ומאוד לוחם על זה, ואני בדרך כלל מתייעץ איתו בקשר לנושא הזה. אוקיי, איך אתה בנושא גיור, מה אתה חושב, צריך לשנות, יש רפורמות? הממשלה האחרונה ניסתה לגעת בהרבה נושאים של דת ומדינה, מה אתה חושב נגד הנושא הגיור? אני חושב שראשית כל צריכים ל-welcome, איך אומרים welcome, לאחל לכל גר, ובטח שיש התמודדויות ובעיות, אבל צריכים לעבוד עם הרבנות הראשית כדי לפתור את האתגרים. אם דיברנו על הרבנות הראשית, איפה אתה בנושא כשרות, אתה רב, אנחנו יודעים, מכירים. מה דעתך? רפורמת הכשרות. כן לעשות רפורמה. אני חושב שאנשים צריכים לשמור על הכשרות. זה ברור, אבל מבחינת ההתנהלות של הרבנות, אנחנו מכירים את זה. עוד פעם, זה אותו דבר. כולם מודים שיש בעיות, אתגרים. אני אוהב לקרוא להם אתגרים ולא בעיות עם מערכת הכשרות. גם הרב הראשי, דיברתי עליו. שכן שלך במודיעין. כן, כן. אז גם הוא מודה. השאלה היא,
איך אנחנו פותרים את הבעיות, כן? אז עושים את זה בתקשורת שאם אתה לא בעד הרפורמה בקשרות, כאילו אתה לא מודה לזה שיש בעיות ולא צריכים לתקן שום דבר. אז אני לא חושב שההנחה הזאת נכונה. צריכים לעבוד עם הרבנות הראשית כדי לבוא ביחד לפתור כל הבעיות. זאת אומרת, לא כמו השר, סגן השר לשירותי דת, שפעל נגד הרבנות, שפעל לא במסע ומתן איתם. אתה חושב שהכל צריך להיות יד ביד, גם אם יש בעיות צריך לתקן, אבל במסע ומתן. כן, אני חושב שכל דבר שמקורו בשליליות, כאילו, זה לא יצליח. ואני חושב שזה לא כמו אמריקה, שיש 600 חברות שעושים קשרות. בארץ יש רבנות אחת, ואם רוצים לשנות דברים או לתקן דברים, עוד פעם, אני מודה על העובדה שצריכים לתקן, אבל אני חושב שצריכים לעשות את זה ביד ביד. בשנה הבאה אמורים להיבחר רבנים ראשיים, אשכנזי וספרדי, במידה ותיבחר לכנסת, תקדם בחירה של רב ציוני דתי לרבנות הראשית? כן, בוודאי. כן, אני מאוד בעד הרבנות הציונית, וגם בערים זה מאוד חשוב, וגם בקהילות. אני ראש המכון שמכשיר רבני קהילות. אנחנו צריכים להביא את הציונות הדתית לכל מקום ומקום. יש לכם איזשהו שם ספציפי שהייתם רוצים לראות באמת כרב ראשי? אני יודע אני לא רוצה לתמוך בשום... אוקיי, טוב. התחמקת בדיפלומטיות, בסדר? בוא נדבר על נושא העלייה להר הבית, זה גם נושא שהוא בוער. ארמי סגל מתמודד אצלכם בפריימריז, שזה נושא הדגל שלו, אפשר להגיד. מה העמדה שלך בכל הנושא הזה? לא, אני חושב שאם מדברים על הרבנות, אז צריכים לעקוב אחרי הרבנות בכל דבר. אז אני לא עולה להר הבית בגלל שזה... בגלל שזה של הרבנות או בגלל שהרבנים שלך לא עולים? יש הבדל בין הדברים. לא, זה הפסק של הרבנות הראשית. זאת אומרת, אם עכשיו תמנו רב ציוני דתי שאומר אין בעיה לעלות להר הבית, מצווה לעלות להר הבית, זה תהיה עמדת הרבנות הדתית, אין לך שום בעיה עם העלייה. נכון. ובכללי זכויות יהודים, למרות שאתה לא עולה כרגע, אתה חושב שצריך לפעול? כן, צריכים לפעול, וכאשר אני רואה סרטונים עם ילדים ערבים שמשחקים כדורגל, צריכים לתקן הרבה שם בהר הבית. אוקיי, נעבור לעוד נושא שאני מעריך שהייתה לך נגיעה בו עם רבני קהילות, גיוס בנות דתיות לצה"ל. כן. אתה תומך, מתנגד, בעד בדרך מסוימת? כן, אחד הנושאים הבוערים עכשיו. כן, אז אני חושב שצריכים לתת לכולם, כל בנוער, הבן שלי מגייס לצהל מחר, הבן השני שלי, אז אני חושב שצריכים לתת המקום הנכון לכל אחד לשרת כמו שהם יכולים. אני יודע שהרבנות גם כן לא בעד גיוס בנות, אבל בוא נגיד שבמקרה, באקטואליה זה קורה. אז אני חושב שצריכים לתמוך בבנות שעושים את זה. יש הרבה בנות דתיות שעושות את זה. אני ביחידות קרביות בטח שלא יכול להיות בנים ובנות מעורבים. נניח והרב נכנס לכנסת, יש איזשהו תפקיד שהרב רוצה, מה הרב רוצה לקדם, מה הרב רוצה לדחוף? כן, אז אני רוצה ראשית כל לעבוד על עניינים שנושאים שחשובים לעולים. לא דיברנו על זה, אבל יש 400 אלף עולים אנגלוסקסים בארץ ואין להם ייצוג. אגב, שנייה, אני אצר אותך, רובם ככולם הם דתיים? לא, לא, הרבה מהם דתיים, אולי אפילו הרוב, אבל לא כולם. אבל אנחנו עשינו סקר שלפני שנתיים, סקר מאוד מקצועי, ואנחנו מצאנו שיש כמה נושאים שחשובים לקהילה האנגלוסקסית, והדבר הכי חשוב זה עלייה וקליטה. כן, אני רואה האתגר הכי גדול ליותר עלייה, במיוחד מארצות הברית, זה מחיית, יוקר המחיה, כן? במיוחד הדירות, כן? הדירות מאוד מאוד יקרים בארץ, וכולם חושבים שאמריקאי או כל אמריקאי יש לו ים של כסף וכל, וזה לא נכון. יש הרבה אנשים שלא באים בגלל הבעיה הזאת, אז
וגם ישראלים שפה גם כן מתמודדים עם הבעיה הזאת. אז זאת הבעיה, זאת הנושא הראשון שאני רוצה לקדם. איזה עוד בעיות יש לעולים? בוא תשתף אותנו, כי אנחנו פחות מכירים. כן, יש הרבה בעיות של קליטה, הלשון, אז צריכים להיות אולפנים יותר, ביותר מקומות בארץ, מקומות עבודה, וגם כן, אני אתן לכם דוגמה קלאסית, כן? רופא בא מארצות הברית, עם כל התעודות וכו' וכו', הוא מאוד בכיר בארצות הברית, והוא בא לכאן, והם אומרים לו שהוא צריך לעשות הסטאז' שלו עוד פעם, שהם לא מכירים בתעודות שיש להם. אז אנחנו רוצים להוריד את כל המחסומים לעלייה, ואני חושב שאם יכולים לעשות את זאת, אנחנו יכולים להוסיף הרבה עולים, וזה יהיה ברכה לעם ישראל. אם זה תלוי בך, תיק העלייה והקליטה, זה משהו שמעניין אותך? לדבר על שרים, כל מה שבצלו חושב שהוא נכון, אני מרגיש שאני יכול לעזור בהרבה נושאים, ואם זאת מה שהוא מציע לי, אני מקבל באהבה. אז זהו, דיברת על יושב ראש המפלגה שלך, בצלו סמוטריץ', יש לכם פה תמונה ביחד שאתם לוחצים יד. כן. מה הוא אומר לך על ההתמודדות? הוא שמח שאתה מתמודד, יוצא לכם לדבר מדי פעם? כן, הוא שמח מאוד, הוא מאוד שמח שאני מתמודד, והוא אמר לי שהוא רוצה לפתוח את המפלגה להרבה קולות, כולם מקובלים, ואני רואה אותו כמנהיג מופלא. יש לך איזה דיל מעניין שעשית? פריימרי זה עניין של דילים. כן. תן לי, אני אתן לך, אני אצביע לי, אתה תצביע לך. כן. אז יש לי מנהל קמפיין, רונל הקיים, שהוא מאוד מומחה בזה, אז אני משאיר את זה לו. משאיר את זה לו, אוקיי. טוב, תספר לנו איזה פרט שהצופים שלנו לא מכירים אליך, איזשהו משהו מעניין. איזה תחביב משהו. מעניין, אני אגיד לכם, אני לא עושה את זה כל כך עכשיו, אבל רצתי, עשיתי ריצה. הנה, גם אני רצתי, אתם יכולים ביחד. אז אני רצתי מרתון ב-42.1. כן, אנחנו עושים במייל, 26.6 מייל, אבל אני רצתי מרתון כשהייתי בן 11, והייתי אז, מישהו עבר את השיא, אבל אז הייתי הבחור הכי צעיר היהודי שרץ מרתון בארצות הברית. מאיפה הגעת בארצות הברית אגב? אני יליד ניו יורק וגדלתי בניו ג'רזי, אבל הייתי רב קהילה במילווקי, וויסקונסין, וגם כן קנזס סיטי. אני לא יודע אם שמעתם על המקומות האלו, אבל עליתי מקנזס סיטי. נשאל עוד שאלה מעניינת על הילדים שלך, איך הם היו צעירים כשעליתם, איך הם נקלטו? הכי גדול היה 9 והכי קטן היה 4, וזה עוד נושא שצריכים לעבוד עליו, שהרבה ילדים של עולים בהתחלה, יש להם הרבה אתגרים. ברוך השם, באמת ברוך השם, שהילדים שלי נקלטו בדרך טוב, הבן שלי הגדול סיים מסלול אגוז, ועכשיו הוא ילמד באוניברסיטה העברית למשפטים, הבן שלי מתגייס מחר, הבן שלישי בשבי חברון, הבן רביעי יחיו במצפה רמון באלוה, אז ברוך השם. טוב, כן. שאלה עם הרבה להצלחה לילדים. עוד שאלה לסיום, כן. אתה מגיע מארצות הברית, מדברים כן. הרבה על יהדות ארצות הברית, על הרבה רפורמים, הרבה כן. התבוללות. מה אתה חושב שצריך לעשות עם מה שקורה, מדינת ישראל, מה צריכה לעשות עם מה שקורה אצל יהדות ארצות הברית? אז יהדות ארצות הברית, אני חושב, איך אומרים, בנקודת cross point, לא יודע איך להגיד את זה בעברית. נקודת העל חזור. מה? נקודת העל חזור. כן, כאילו, כן. אני חושב שהרבה מהחתונות הרפורמיות הם חתונות נישואים מעורבים. תערובת. נישואי תערובת. ויותר מחצי מהם נישואי תערובת. אני רואה לדאבוננו בהרבה דרכים שההתבוללות... יכולים לערוך את זה? כן. אז אני אומר עוד פעם שבתנועת הרפורמי רוב החתונות הם נישואי תערובת, ואני רואה עתיד בעוד 50 שנה אולי שרוב התנועה הרפורמית ורוב התנועה הקונסרבטיבית
יתעלמו לגמרי. כן? ויש הרבה אנטישמיות בארצות הברית עכשיו. אני רואה חבר, האבא שלי נחת הבוקר בארץ, הוא בא ל-48 שעות להיות בגיוס של הבן שלי, והוא אמר שהאנטישמיות מאוד מאוד מפחיד בארצות הברית עכשיו. אז אני רואה שצריכים לבוא לארץ. זה המקום היחידי ליהודים. אני חושב שהמשפט הזה הוא משפט מצוין לסיכום. אוקיי, הרב דוד פיין מתמודד בפריימריז של הציונות הדתית, הרבה בהצלחה. תודה רבה, תודה לכם, תודה.